רביעי, אתה אומר להם תעלו. אני אומר, רגע, שנייה, שיהיה ברור. אני לא דיברתי על הקורבן פסח. אני מדברת אבל על הקורבן פסח. אז לא, אז אני לא בעד שיעלו עם קורבן פסח, אבל אני כן בעד... אז אתה אומר להם, עזבו הפעם? תני לי לסיים. לא, אבל אני לא מבינה מה אתה אומר. נכון, כי המסר מורכב. מצד אחד, אני לא קורא לאנשים לעלות עם קורבן פסח, מצד שני, אני כן קורא לאנשים, תעלו להר הבית, יהודים גם יכולים לעלות להר הבית, זה המקום הכי חשוב לנו בהיסטוריה. איתמר בן גביר, לארגונים שרוצים לעלות ביום רביעי להר הבית, הפעם אל תעלו. לא, עם הקורבן, בלי הקורבן, שכולם יעלו להר הבית. למה לא? זה המקום הכי חשוב, ונגמר הימים שיש שר שמפלה בין יהודים לערבים ואומר יהודים לא. למה יהודים לא? ביום רביעי הזה תוותרו על הקורבן. אנחנו מסכימים לגזענות. חס ושלום, חס ושלום. גזענות זה פסול.